ערב טוב, חברים יקרים. אנחנו נמתין שככה תצטרפו אלינו. קונטרול, תפעיל לנו 60 שניות שככה נוכל לראות מי כרגע בשידור איתנו. ונראה אתכם, אני כרגע מפעיל את הטלפון. היום אנחנו נהיה הרבה יותר מחוברים אליכם. ובואו נראה מי כבר יתחבר. ונגיד לכם ערב טוב. בואו נראה מי איתנו כרגע. יש לנו בדיוק 53 שניות להתחיל, ככה בשביל שתרגישו בלייב. אתם יכולים להגיד ערב טוב, חברים, תאכלו לנו ערב טוב למטה. יש לנו עוד 38 שניות ואנחנו מתחילים תוכנית מאוד מאוד מעניינת, שלושה מרואיינים מרתקים. עורך דין אלדר אדטו איתי פה, הולך לספר לנו סיפור מדהים, חוויה מדהימה שהוא ככה עבר. Okay. ערב טוב, אדטו! ערב טוב! ערב טוב! מה קורה? הנה, החברים מצטרפים לאט לאט. יש לנו עוד 18 שניות להגיד לכם ערב טוב. ערב טוב למזל ארמאס, רבקה, משה אייל. ערב טוב. ערב טוב לעידן פחימה, ערב טוב. ככה אנשים מצטרפים אלינו, ערב צח. מניו ג'רזי. טוב, אנחנו מתחילים את התוכנית. ג'רזי. אנחנו כל שנייה, כל משהו כמו 10 דקות, רבע שעה, אני אחזור לטלפון בשביל לראות מי מגיב ואיך נוכל לעשות את זה ככה הרבה יותר אינטראקטיבי, שתרגישו שאנחנו בלייב איתכם. קפץ לי פה ריבוע, הנה הוא עבר. ערב טוב, אלדר. מה קורה? מה שלומך? איזה כיף שהגעת. איזה כיף שהזמנת. עורך דין אלדר אדטו. ומעורכי הדין הטובים ביותר היום בארץ בכל מה שקשור בהתחדשות עירונית, פינוי בינוי, תמ"א 38, באמת מהמומחים הגדולים. אני נחשפתי אליו לפני משהו כמו עשור בערך בתוכנית מסוימת שראיתי בערוץ 2, ואיכשהו כל האנשים שאני רואה אותם ביוטיוב או בטלוויזיה, אני ככה נתקל בהם בחיי ואני מאוד מאוד שמח. כשהזמנתי את עורך דין אדטו, את אלדר, okay. הוא שמח להגיע, נקרא לו אלדר, ככה אלדר, בערב הכיפי, כן, הרבה יותר. לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה לתת לכם 4 עובדות על האברסט, וזה בעצם פתיח למה שהולך להיות לנו בתוכנית. רעיון מרתק, תהיו איתנו. אחד, ההר נקרא על שם המודד הבריטי, סר ג'ורג' אברסט, שהיה המודד הראשי של הודו, אני לא יודע אם ידעתם את העובדה הזו. העובדה השנייה, אברסט עצמו לא היה על ההר, וככל הנראה מעולם גם לא צפה בו. העובדה השלישית, המדידה האחרונה שנעשתה על ידי משלחת סינית בשנת 2005, קבע שגובו של ההר הוא 8,844 מטרים. 4. ההפלה הראשונה להר הייתה בשנת 1953, והיא רשומה על אדמונד הילרי וטינזינג. אדמונד הילרי היה מטפס הרים ניו זילנדי, וטינזינג היה מגלי ארצות ומטפס הרים נפאלי. במשך שנים ארוכות לא היה ברור בעצם מי דרך על הפסגה, עד שטינזינג נפטר, ובעצם הילרי כתב באוטוביוגרפיה שהוא הגיע ראשון, וטינזינג היה בעצם כמה צעדים אחריו. אז זה היו כמה עובדות מעניינות. ועכשיו נתחיל עם השאלות לעורך דין... לאלדר. יאללה, אני צריך לנתק את העניין של העורך דין. בתחילת חודש אפריל, לפני חודש וקצת, יצאת לטיול קצת אחר וחגגת את גיל 50. עוד לא. זה היה איזה... זה היה איזה טרום כזה. בדרך, באמת חגגת בדרך ייחודית את הטרום, ולא שגרתית. טיול על ההר הגבוה ביותר באמת בעולם, האברסט. איך זה היה? זה היה איזה משהו שישב כזה ב-back of the mind במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה. מה שאני ילד, יש לי אח קצת יותר גדול ממני, חזר אחרי טיול אחרי צבא מנפאל, סיפר שהוא ניסה להגיע להתחיל את הטיול של האברסט, החבר שלו לא הרגיש טוב. מאז זה נשאר לי כבתור איזה משהו אקזוטי כזה, אתה יודע. איזה ג'וק. נפאל נשמעת אקזוטית, האברסט תמיד זה היה איזה, האברסט זה הפסגה של העולם. אני לא בדיוק מגלה ארצות, או מטפס הרים, אבל זה תמיד כזה ישב מאחורה. אתה טיפוס מאוד אקסטרימי, אתה גולש. אתה עושה כל מיני דברים אקסטרימיים. אני עושה כל מה שקשור לפעילות, גלישה, ים, סנובורד, קייט, גלים, רוח, יכטות, צלילה, כל מה שקשור בים אני עושה. כל מה שקשור בים, וככל שהוא יותר אקסטרים, ככה אני אוהב את זה יותר. אבל אני לא, כמו שאמרתי לאשתי, אני רוצה לנסוע לאברסט, אז היא צחקה, והוא אומר, אתה לא עושה חופשות שהן רחוקות מהמים. תראה אותך, תראה את התמונות שרצות ברקע. נו, לא.
אבל כשהחלטתי, אז העליתי את זה כהצעה לאיזה חבר, ואחר כך צירפנו עוד חבר. לפני שהתייעצת עם האישה, בעצם התייעצת עם חברים. קודם כל, אני צריך לדעת שיש לי חברים ללכת איתם. רק אחר כך אנחנו באים כאיזה גוש מאוחד לנשים, תקשיבו, יש איזה רעיון. שדולה. שדולה כזאת של שכנוע. חד משמעית, תמכו בנו באופן מוחלט. הנשים שלנו די מפרגנות לנו בכל השטויות שאנחנו אוהבים לעשות. וכך התחלנו. התחיל משם הרעיון, ומשם התחלנו להוציא אותו לביצוע. ואיך אתה מקבל בעצם החלטה כזאת? מאיפה זה מגיע? הבטן. בסופו של דבר, הראש לא עובד בדיוק בנקודה הזו. זו תחושה של בטן שאתה רוצה לעשות אותה. אז אתה מתחיל לצפות בכל מיני סרטונים ודברים, ואתה קצת מבין את ה... אתה לא מבין את הקושי האמיתי עד שאתה מגיע לשם. הוא קושי... זה טיפוס קשה. אתה מדבר על, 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 על זה שהגעת. עדיין אנחנו לא שם. אנחנו לא כל, שם. כל העניין okay. הפסיכולוגי, איך באמת מגיעים להחלטה? כי תראה, אם אתה אומר לי עכשיו לטפס על האברסט, אני לא יודע אם אני מסכים. אני... אז אני לא יודע. לא אני יודע, זה כאן... נראה לי משהו, לי... עבודה פנימית. כמה זמן לקח לך לקבל את ההחלטה הזאת? שלושה ימים. שלושה ימים. זה כאילו, זה היה ארוך. ובשלושה ימים האלה בעצם צפית בסרטונים ו... לא, לא, לא. זה, השלושה ימים זה פשוט עד שקיבלתי את ההסכמה של שתי החברים שלי, וזה זה היה... מבחינתי זה היה נורא מהר, אני לא... אז אתה הובלת. זה ג'וק שלך שאתה משך את זה? זה ג'וק שלי שבדרך כלל אני מושך את החברים שלי לעשות שטויות, כן. לא לעשות שטויות, אני לא יודע, אתה יודע, מסתכלים על זה ואומרים לי, אתה עושה אקסטרים, זה... אני לא יודע, אני רואה את זה כי זה משהו מאוד מאוד רגיל. בסדר, תבנו, עלינו. רגיל, רגיל, ממש רגיל. מה המחשבה הראשונה שעלתה לך כשהגעת להר עצמו? למחנה. שזה מה זה, הסופי או ההתחלה? ההתחלה. וואי, שזה כאילו, מה זה קל? למה לא עשיתי את זה לפני כן? כשרק התחלת. כשרק התחלת, אתה מתחיל... הכל נראה יפה. אתה מתחיל את הטיפוס ביום שמשי, קיצי, התרמיל שלך על הגב, הזווית היא לא מי יודע מה, זה נראה נורא נחמד, אתה מתחיל לטייל ואתה אומר, תראה, בונה, זה קל, בחייך, נו, אנחנו... אתה נהנה מהנוף מדהים, ואתה רק אומר, יו, איך לא עשיתי את זה קודם? איך לא עשיתי את זה קודם? מה מספרים לי קשה? אז זה מתהפך נורא. הגיל דחף אותך למקום הזה? זאת אומרת, אם היית עכשיו בגיל 30, היית חושב... גיל 30, לא היית שם. לא. זה בקטע של יאללה חיים רק פעם אחת? קוסמו, בוא נעשה את זה. קוסמו, בוא נעשה את הדברים לזה. בוא נעשה... אתה עובד, יורק דם בעבודה, עובד קשות מטורפות. בוא נעשה לנו את הטיקי, את הסימנים האלה של הדברים שרצינו. סימנתי לעצמי כל הזמן, בגיל 50 אני רוצה לעשות המון המון דברים. ואחד מהם היה בעצם הטיפוס. אחד מהם היה זה, יש לי עוד איזה כמה משימות לגיל 50. יאללה, תעשה אותם ובעזרת השם תגיע עוד פעם לתוכנית, ספר לנו, זה בטוח איזה לקפוץ מעזריאלי. לא, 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 לא לקפוץ מעזריאלי. עשיתי צניחות חופשיות, לא אהבתי על זה. מתי שיתפת את אשתך בהחלטה הזאת? החלטה כמובן לא פשוטה, אתה יודע. ההחלטה לדבר עם אשתי הייתה די לאחר שאני והחברים הגענו לידי הסכמה. ואז באתי ואמרתי לה, וכמו שאמרתי לך, היא די... מה? אבל היא בסדר, היא לא די... לא פחדה, לא כלום? הן מתחילות לפחד הרבה יותר מאוחר, אחרי שהן נתנו את ההסכמה, כי אז הן בעצם מתחיל להיות אמיתי, ובעצם... ואז הן מתחילות לחקור בגוגל? ואז מתחילות לחקור בגוגל, ואז... כמה נספור! ואז... בדיבור! ואז רואים כמה הדבר, הדברים שאנחנו עושים, הם, יש בהם מן הסיכון. וזה הגיע כאילו, רמת הלחץ והמתח עלתה ככל שאנחנו תכננו את היציאות. בסדר, אבל יחסית, אני בא ואומר, הם די זרמו איתנו. זרמו איתכם, כל אנשים. הבנות, תראה, הבנות והילדים שלנו, אתה מהווה איזה סוג של דוגמה לילדים. באמת, זה סוג של... איזה גאווה. זה באמת. אותו ילד להגיע ולהגיד, אבא שלי טיפס. אבא שלי טיפס את האברסט, ואתה מראה לילד שלך, תקשיב, לא משנה הגיל, אתה עדיין יכול לעשות מה שאתה רוצה, ואתה עדיין יכול לעמוד במשימות, ותכוון לך מטרה ותגיע, והילד רואה את זה, ופתאום אתה אומר לעצמך, כי בתור אבא, וואלה, בנוסף אליי, סימנתי להם איזה משהו, וזה יופי של דבר. זה משנה, זה משנה להם את... זה משנה. שינה להם את התפיסה, דרך אגב, לכל החיים. אני מקווה. מה כן אפשר ומה אי אפשר. יש לי שלוש, תהיה בטוח. יש לי שלוש בנות, ואני... זה קטע מוצחיק. שלושה ילדים, שלוש בנות בעצם. כולן, כולה. כולן בנות. הבנתי. רק בנות. מעניין. יש לי רק בנות, לא יודע לעשות בנות. מעניין הדינמיקה שלך. ניסיתי, לא הצלחתי, אחי. אבל
ואני מנסה לכוון אותם בכוונה, שלמרות שאנחנו די חיים בסוג של עולם גברי, שהם יכולות ולעשות את הכל, ובאמת להעצמה נשית כמה שאפשר, ואני מקווה שפה נסיתי ללמוד איזה כלי כלשהו ש... הכל בסדר, אתם יכולות לעשות הכל. ניתן לעשות הכל, יש לי שש אחיות ושש בוסטריות רציניות בבית. זה העניין, כן. במהלך הטיפוס, זו הייתה חוויה מתמשכת או סבל שהוא באמת בלתי נסבל ש... אבא לך כבר לסיים, לחזור הביתה. אני מחלק את זה לשתיים. יש את הקושי הפיזי, והקושי הפיזי הוא קושי אמיתי. אתה הולך מרחקים מאוד מאוד גדולים בכל יום, אתה מטפס מרחקים, מטפס גבהים מאוד גדולים. ככל שאתה עולה בגובה, כך יש לך פחות חמצן, ככל שיש לך פחות חמצן, הלב שלך עובד ביותר גבוה. אם אתה בשלב כושר, אתה עובד ב-70, אתה נכנס למתחמים של 75% חמצן. וואו. משמע, על כל 4 צעדים, אתה מקבל חמצן ל3 צעדים. הלב, במקום לעבוד על 90-100 דופק, עובד לך על 130-140, כך שהוא צריך לספק יותר. לא פשוט. הכל קשה. הכל קשה. כל צעד הוא הרבה יותר קשה הכל. אבל זה לא הקושי. זה הקושי הפיזי. עם הקושי הפיזי, אתה עכשיו, אתה מסתדר. הקושי ההישרדותי הוא שלאחר שאתה מסיים את הטיפוס באותו היום, אתה מגיע לגסטהאוס הזה, ובגסטהאוס אין כלום. אין כלום. התנאים שלו הם משהו מזעזעים. זה שאם מינוס 5 בחוץ, מינוס 3 בחדר, אז אתה כל הזמן עם מייל, כל הזמן קר לך, ופה... איך שאתה בעצם מגיע להר תמיד קר. אחרי יומיים כבר קר. אחרי יומיים כבר קר. קר ברמה שאתה כל הזמן עם מייל. כל הזמן עם מייל. ולפני כן, דרך אגב, הכנת את עצמך פיזית למאורה הזה? כי זה משהו שהוא... רצתי קצת. זה הדבר הרידי שאתה... רצת מה? על הר החרמון? לא, הלכתי לזה. ניסית לדמות זיווה. אתה לא יכול להכין את עצמך להבדלי גובה. יש לך בשלב הטיפוס, יש לך ימים שבהם אתה מתאקלם יומיים באותו הגובה. אבל מעבר לזה, אתה צריך באמת כושר טוב. אבל הכושר טוב להביא אותך עד הקו שאתה מסיים את הטיפוס באותו היום. סיימת את הטיפוס באותו היום, אתה מגיע לגסטהאוס הזה, ובגסטהאוס קר, ישנו איזה חדר אחד קטן שכביכול יש בו חימום. ככל שאתה עולה בגובה, כבר אין את החימום בחדר, אתה יושב ככה, מסתכל, אין לך מה לעשות, אין לך מה לעשות. היה לך חשק רציני לסיים את זה? כן, לא, היה לי חשק גדול מאוד כדי להגיע לחלק ה... ככל שעלינו, יש לך חשק מאוד מאוד גדול ל... יש לך חשק הרבה יותר גדול. הם מצלמים עכשיו. כן, הם מצלמים אותנו. זה היופי בלייב. המרואיינים הבאים מצלמים, אז כן. יש לך חשק הרבה יותר גדול לסיים, הקושי הוא הרבה יותר גדול. הבעיה שבמסגרת כל הקושי הזה... גם חטפתי שפעת, ולאחר מכן חטפתי מחלת גבעים. וואו. אחרי כמה ימים זה קרה? השפעת הגיעה לי בערך ביום השלישי שהתחלנו לטפס, ואתה גורר אותה, והמחלת הגבעים בדיעבד אני גיליתי שהייתי במחלת גבעים. הגענו, היינו לילה אחרון לפני שאנחנו מגיעים לחלק העליון, ובאותו הלילה, כנראה, בדיעבד אתה מגלה שזה מחלת הגבעים, אתה מקבל כאב ראש, שכאילו מישהו מנסה לך את המוח. כאב ראש הזה פשוט מטורף לגמרי. הצלחתי לגנוב איזו שעה של שינה שנתנה לי ככה לקום בבוקר. חבר שלי גם כן הרגיש ממש לא טוב בבוקר, החליט שהוא לא הולך לחלק האחרון לטיפוס העליון. ישרנו אותו עוד איזה שעתיים, סיים את השעתיים, הרגיש טוב, טיפסנו את החלק העליון, גלינו, הצטלמנו, גלים, כל מה שאתה צריך בשביל התמונות היפות. והתחלנו לרדת למטה, ואנחנו מתחיל לרדת למטה, ואני מתחיל להרגיש שאני לא טוב, ומרגיש שלא יותר טוב, פחות. והגעתי בסיכומו של דבר לאכסניה, ואז הכנסתי לצמרמורות, רעידות, כל הגוף רועד, חברים עוטפים אותי עם שקי שינה, ואני שעה וחצי לא מפסיק לראות, ופה אני אומר לחברים, די, פוס. חבר'ה, תזה... בחיים האלה גם צריך לדעת איפה להפסיק. יפה. אז פה אני ידעתי, ופה אני נותן לי פה את הקרדיט, פה אני גיליתי שאני אמרתי, טוב, פה תזיקו לי חילוץ. החילוץ הגיע... אפשר לראות את החילוץ? בואו נראה את החילוץ. את החילוץ גם כן. אנחנו ערוכים, בואו נראה את החילוץ של... אלדר,
זה החילוץ שלמעשה בוקר למחרת, הוא היה אמור להגיע בשעה 7 בבוקר, אבל למעשה הוא הגיע רק אחרי שעה 9. אני יכול להגיד לך שבאמת אני הייתי פה בוקר טוב, שידענו לנו בסוף, חזרה הביתה. חלק שהיה מפחיד לי שהמטוס לקח. רואים אותך. כן, רואים את עצמם מרוסק. אנחנו עלינו, לא רואים מלאכה מכן, אבל עלינו למסוק. על איזה גובה זה? זה פה 5-600. וואו. אז בעצם הגעתם לגובה של 5-600 מתוך 8,443 שספר. אחרי 5-600 זה כבר, זה לא לי ולך, זה לאלה שממש עם הקרי... נו, מי שמ-5-600 אתה מטפס רק קרח. וזה טיפוס אחר לגמרי, וואו. וזה חוויה אחרת לגמרי, וזה כבר לא אנחנו, עזוב, זה מרמה אחרת. זה... אבל אחרי הדבר הזה מצחיק הזה, זה שאנחנו יורדים ויורדים ויורדים ויורדים, ובדרך אנחנו עוצרים ולוקחים איזה בחור קנדי, שגם כן לא הרגיש טוב, מגיעים לשדה התעופה, שדה התעופה מחכה אמבולנס ליד, ואני מסתכל, הכל בסדר, נגמר לי הכאב ראש, ירדת בגובה, הפסיק הכאב ראש, אותי מפה הנקודה לא מעניינת אותי כבר. והם מכניסים אותי לאמבולנס, הבחור הקנדי, בודקים לו לחץ חמצן בדם, בקנדי 92, ואז היא מבקשת ממני, הוא התיישב על המיטה שם באמבולנס, אני יושב כזה על הכיסא לידו, ואז היא בודקת לי, והיא בודקת 62. היא רואה 62, אמרתי, תתחלפו. מצמידה לי חמצן לפרצוף. שזה 96%. כן, אתה אמור להיות 96%. 96% זה היה נורמל. או כמו שהרופאה שלי אומרת שחזרתי וסיפרתי, תגיד, אתה מפגר, ב-70 אנחנו מתחילים הנשמה. אתה היית עם 62. וואו. ואז בדרך לבית חולים כל הזמן עם החמצן. כמה זמן היית עם חמצן בסך הכל? כמעט יום. יום. עד שיפצו את זה בחזרה. הרגשת בין חיים למוות בזה? לא. ידעת שאתה בהכרה והכל סבבה. הכל היה נפלא, אני לא הרגשתי... אתה מעריך עכשיו אחרי החוויה הזאת יותר את החיים? תשמע, בדיעבד זה יופי של טראומה. הכאב והיומיים האלה בדיעבד, הכאב שבו אני סבלתי אותם מהבחינה הזאת ולהעריך את מה שעשיתי... אתה מעריך את הכל, אתה מעריך את הכל בצורה אחרת. תקף אני אספר לך מה אני מעריך באופן אחר, אבל לא הרגשתי שהייתי קרוב לזה. אתה יודע, רוצה לשמוע איפה הרגשתי קרוב למשהו אחר? אספר לך ציבור אחר. אפשר? בקצרה, אבל אני רוצה עוד להספיק איתך. רגע, אני רוצה לספר, אני אבדח אותך למשהו אחר. יאללה. אני גולש גלים. ובמסגרת הגלישת גלים, אני נורא אוהב לנסוע למקומות שבהם הגלים הרבה יותר טובים במדינת ישראל, אוקיי? לפני שנה וחצי חגגתי עם אשתי 20 שנות נישואים, ולקחתי אותה למלדיבים. אוהב אותך, אישה! איך קוראים לאישה? מריסה. תראה מה זה. ולקחתי אותה למלדיבים. גבר רומנטיקני. אבל אני גבר קצת תחמן. לקחתי אותה לחופשה במלדיבים, במלון, ליגה מטורפת. רק שלמלון הזה יש חוף גלישה פרטי משלו. אוקיי. תחמן. תחמן, בסדר, אבל הבאתי אותה לליגה של מלון. נותן לה את הכרטיס אשראי, הנה שמה, הכל בסדר. אין שמה כלום. יש לך. גולה לי על הנוף המדהים, יש שמה דברים. אני באמת, אני יודע לגלוש טוב, אני גולש שנים, אני גלשתי בהמון מקומות, גלשתי בהוואי, גלשתי כמעט בכל מקום בעולם, באמת. ובאותו היום, באותו השבוע התחיל סוואל שעלה לאט לאט יותר ויותר גבוה. וביום הראשון וביום השני התחלנו ב-30-40, ושם זה הרוב אוסטרלים, ואוסטרלים יודעים לגלוש טוב, אוקיי? ביום האחרון, בסוואל האחרון, זה היינו אני ועוד 3 אוסטרלים. ים מטורף, גבוה, בצורה מדהימה. ולאט לאט אתה תופס את הגל הראשון, תופס את הגל השני, תופס קצת תחת ואתה עולה לכונה, אתה מסכנת. ואז ניסיתי לתפוס איזה גל, לא התפסתי אותו, הסתובבתי, ואז קרה הדבר שכולם הכי מפחדים ממנו בגלישת גלים, אתה רואה איזה אר של מים עומד מולך, והאר הזה נשבר מטר לפניי. ואתה צולל, וגל ראשון עושה לך כזה דבר, וגל שני עושה לך כזה דבר, וגל שלישי כבר אתה לא מרגיש, גל רביעי כוכבים, וגל חמישי אתה רואה שחור.
ואז יצאתי, ופה הרגשתי, פאק, פה הייתי הרבה יותר קרוב. וואו. שם הייתי הרבה יותר קרוב. שם הייתי הרבה הרבה יותר קרוב, כי שם כבר באמת, שאתה, אתה כגולש גלים, אתה יודע גם איך להירגע בים. אתה יודע שבים שגל שהופך אותך לא לעשות כלום, תירגע, אתה תעלה למעלה. כל ההיבט האקסטרימי הזה, זה משהו שמשפיע לך על העסקים? אתה רואה, זאת אומרת, יש לך תפיסה, אתה חושב שהיא שונה? אני חושב שלהרבה פעמים אני הרבה יותר נינוח. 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 אנשים שכועסים, צועקים, נרגשים, מתרגשים בקלות. אני הרבה... לא רוצה להגיש אדיש, לא רוצה להגיד אדיש, אבל אני הרבה יותר רגוע. נינוח, כן, זו המילה. כן. אדיש אתה לא, זה בטוח. אדיש אני לא. פעם מי שאמרה לי שאני אדיש, אמרתי לה, לא, אני נינוח. אבל הרבה יותר נינוח, אתה לוקח את העסקים קצת לכיוונים אחרים. המינגלינג הוא הרבה יותר קל, כי אתה מדבר על דברים שקצת מעבר לכל העסקים. קצת יותר מעניין. הדברים האלה. וואו. עכשיו במעבר אחד, אחרי כל העבר, הדברים האמיתיים שמעניינים. בוא נפעיל 60 שניות, רואי. אנחנו עכשיו מפעילים 60 שניות ככה בשביל לראות מה אתם כותבים לנו. פסיכי, לא נורמלי. בוא נראה, אתם מפעיל לנו את ה-60 שניות? אפשר? קונטרול? יש לנו 60 שניות. ערב טוב, בוא נראה, יהודה שמש כותב, האם אתה שולט במיסוי מקרקעין? גם. כן, גם, אבל אנחנו היום נדבר יותר על התחדשות עירונית. יש לנו איזה משהו כמו 3-4 דקות לדבר על התחדשות עירונית, כי אתה מומחה בהתחדשות עירונית. חברים, אתם יכולים לכתוב לנו פה שאלות שאתם רוצים שנענה עליהם בשידור, ואנחנו נענה בשידור, ככה שתראו כמה זה כיף לשדר בלייב. אז יש לנו עוד... זהו, אפשר לעצור את השעון, אנחנו נמשיך, כי אין לנו פשוט זמן. תמשיכו לכתוב תגובות, אנחנו נמשיך. טוב, עכשיו לגבי כל מה שקשור בהתחדשות עירונית. נו, כן. מה קורה בתחום הזה? אנחנו רואים שבעצם היום יש את עיריית הרצליה וכל מיני עיריות כאלה שככה... עיריית הרצליה זה סוג של קשקוש. בוא, זה לפי דעתי זה סוג של משהו של פוליטיקה, אני לא רוצה לקרוא את זה לאיזה מסחטה, אבל איזה סוג של יצירת לחץ על המדינה לבוא לתת להם כספים כדי שהם יצליחו להוציא פרויקטים של פינוי בינוי והתחדשות עירונית אצלהם. אבל המהלך כמהלך הוא עקום לגמרי, זה איוולת מוחלטת. כי יזמים שמשקיעים מאות אלפי שקלים בפרויקטים של תמ"א 38, ולהגיד להם בזה הרגע פוס, לא מעניין אותה, אנחנו לא משחקים יותר, העירייה, אנחנו עוצרים לכם את הכל, אני לא מבין מאיפה הדבר הזה. באים ומסבירים כי יש יותר מדי בקשות ותוכניות. אתם לא ידעתם עד עכשיו? לא הבנתם שיש יותר מדי בקשות? אתם לא יכולים לתכנן במקביל לכך שיש בקשות? אז אבל, אני לא מבין את זה. אבל אם יודעים שהעתיד של כל מה שקשור בעיקר במרכז, אז זו פריפריה, כן. זה התחדשות עירונית, כי אין כבר עתודות גם קרקע. גם במרכז, גם פריפריה. פריפריה קצת יש יותר קרקעות, אבל בוא נגיד במרכז זה כרגע הפתרון המיידי, בסדר? כן. זאת אומרת, הפתרון שבאמת נותן דיור, ובנו כבר אלפי יחידות דיור בהתחדשות עירונית. עכשיו, זאת אומרת, למה אין איזה מנהלת אחת שמרכזת את כל הפעילות הזאת? כן, אנחנו במדינת ישראל. כי למה יש לך, כמה ראשי ערים יש לנו? 180? משהו מטורף כזה? יש לי לקוח שהוא בחור מאוד עשיר שגר במקסיקו. והוא... למה שאתה לא תרים את הכפפה? רגע, כן, רגע. בחור מאוד עשיר ממקסיקו? בחור מאוד עשיר במקסיקו. כשהוא בא והוא לא מצליח להבין, הוא בא ואומר לי, תראה, מקסיקו סיטי, עם הצמודים האלה זה 30 מיליון. ראש עיר אחד. מנהלת אחת. וואו. איך פה אתה יכול לבוא להסביר לו שהוא יודע שתרי בנייה הוא מקבל מהרגע שהוא מגיש בממוצע בין 3-4 חודשים? לך תסביר לו שבעיירה הקטנה הזאת שקוראים לה, לא משנה איזה עיר הכי קטנה, מבחינתו היא פיצית, לוקח לקבל יותר בנייה שנתיים. זה לא הגיוני, זה לא עובד, זה הכל עקום פה. אני לא יודע, עוד לא מצאנו את הכסף, איך אנחנו מורידים את כל הדברים האלה שלוקח להם כל כך הרבה זמן לעשות פה. לא מצאנו את הכסף. לצערי הרב, כל עירייה פה תהיה עם הראש עיר שלה, עם המהדס עיר שלה, כל אחד עם הגחמות שלו, עם הדרישות שלו. יש רשות שאתה חושב שהיא עובדת באמת בצורה יעילה, שאת המודל שלה אולי כדאי להעתיק לערים אחרות? אני יכול להגיד עיריית תל אביב הייתה מאוד מאוד קשה במשך שנים. עיריית תל אביב עשתה שתי תוכניות שכרגע די מסודרות ואפשר לעבוד דרכם.
יחד עם זאת בהתחדשות עירונית, אם המציאו פטנט חדש, הרי כל הזמן עכשיו עיריית תל אביב, במקום תוספת של 25 מטר, בא עם איזה רעיון שהולכת לתת רק 12 מטר, לא יודע למה. לא יודע. יש התייעצות עם יזמים על החלטות כאלה שהן בסופו של דבר יזמיות? הם מנחיתים, הם מנחיתים החלטות. עיריית ירושלים עובדת עכשיו קצת בצורה יפה. אתה חושב שזה מודל בעיריית ירושלים שניתן להעתיק אותו לערים אחרות והוא יעבוד? לא. לא, אז אין כרגע משהו, מנגנון שבאמת עובד תחת. עיריית ירושלים, הוועדה המקומית שלה והוועדה המחוזית של ירושלים די צמודות אחת לשנייה, זה נורא רץ. אני עוד לא, עיריית בת ים מקדמת דברים בצורה נורא נורא יפה. יש לך, עוד פעם, אני לא אגיד את איזה כן, כי יש הרבה אחרות, אבל אין איזה מישהו שאתה יכול להגיד, תראה, אצלו זה עובד נפלא. לא כמו במדינה מפותחת. לא כמו במדינה נורמלית, מפותחת, אני מדבר על תכנונית, ביצועית, עבודות, כל דבר פה זה... יזמים צריכים להיות כל כך הרבה סבלנות. יזמים זה פנטזיונרים, אנשי פנטזיה, כי אם הם היו, אנחנו כולנו יודעים את זה, כי אם אנחנו היינו מסתכלים למציאות בעיניים, היינו משקיעים בדברים אחרים. אתה עובד בשביל שמשהו יקרה ואולי תראה את הכסף שלך, אולי בעוד 4, 5, 7 שנים. זה לא, זה סוג של פנטזיה. זה נטו פנטזיה. בכלל שכונה חדשה היום בממוצע, זה משהו כמו 15 שנה, להקים שכונה חדשה בישראל, שזה גם מספרים מטורפים. מתסכל ברמה... אם רואים, זאת אומרת, משווים את זה למדינות מפותחות, במדינות מפותחות זה סביב ה-8 שנים. נכון, נכון. שזה חצי. נכון, אבל עוד פעם, יש לך גוף אחד גדול שמסדר את הכל. אצלנו, יש לך החלטות תכנוניות שמגיעות מלמעלה, ומורידות את זה לראשי הערים ולוועדות המקומיות, והם אומרים לך, בסדר, לא, שהם יחליטו, אני לא אתן לך את היתר, אז מה עשינו מזה? אחרי שדיברנו על כל מה שקשור ברשויות המקומיות, כן. עכשיו, בוא נניח שאני דייר, אני בטוח שהרבה מאוד צופים עכשיו ככה גרים בבניינים שמיועדים לפינוי בינוי, מגיע איזה חברה מסוימת יזמית, אוקיי. שטוענת שהיא חברה יזמית, ורוצה להחתים את הדיירים. באיזה, איך בעצם דיירים יכולים להגן על עצמם כמה שיותר, על מנת לא להיכנס לתוך מקומות שיהיה להם מאוד מאוד קשה לצאת? חוק מספר 1, לא לחתום. לא לחתום. חוק מספר 2, לקחת עורך דין. 3, להתאגד. תתאגדו, לא חברה, לא, אבל תתאגדו כקבוצה, תבינו שבסיכומו של דבר יש לכם כוח. קחו לכם עורך דין שבאמת מבין בתחום הזה, ומשם תתחילו לנהל מסע. רגע, מוכן. עורך דין, בעצם שאת אומר עורך דין, זה אחד שמתמחה ב... רק מישהו שמתמחה, לא בן דוד, אח, אחות, מישהו ששמע, מישהו שרוצה. קחו מישהו שיש לו בניסיון, יש לו ידע, יש לו יכולות. תראו את מה הוא עשה, תראו מה הוא עבר. ידע ויכולות בהתחדשות עירונית, חברים, חשוב מאוד. זה שונה לגמרי, זה לא מקרקעין, אבל זה משהו אחרי, התמחות שונה לגמרי. יש היום את הרצון של כולם פתאום להיות, זה איזה טרנד חדש, נכון. כולם רוצים להיות בהתחדשות העירונית, כולם רוצים להיות עורכי הדין ש... לא, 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 ממש רגע, לא. רגע, דיברנו, אז אמרת לא לחתום, זה הדבר הראשון, לא לחתום. קודם כל לא לחתום. יפה. כל, לא לחתום. הדבר השני זה לקחת עורך דין בעצם שמתמחה בהתחדשות עירונית, לבדוק את הרפרטואר נכון, שלו נכון. בכל מה שקשור בהתחדשות עירונית. נכון. והדבר השלישי, אמרת להתאגד. להתאגד. להתאגד שחברה תאגד אותנו? לא, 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 לא חייבה החברה. כי הרי יש חברות שמנהלו דיירים. אוקיי. אני לא אגיד כלום. לא, אבל מה אתה ממליץ לנו? אנחנו לא מבינים את זה. תראו, חבר'ה, בראש ובראשונה יש חברות שמאגדות דיירים, וזה דבר נפלא. יש טובות ויש לא טובות, אוקיי. הרעיון שלה להתאגד הזה, שהדיירים עצמם יבואו כבתור, תמנו לכם איזה נציגות. הנציגות הזאת תבוא ותעשה לכם את כל המסע ומתן על הדברים. הנציגות הזאת... תבחן את החברות ביחד עם עורך הדין, ותנסה למקסם לכם את הכל, ואז היא תבוא אליכם. כאשר אתם קבוצה, אתם תמיד יכולים להשיג יותר. תמיד אפשר להשיג יותר. ליזם הרבה יותר נוח לנהל מסע ומתן מול קבוצה של 60 או 120 איש, כאשר הם מאוגדים ויש להם 5-7 נציגים עם עורך הדין, מאשר ללכת לשכנע אדם, אדם, אדם. ובתמורה לזמן הזה שהוא חוסך, הוא נותן יותר. כך איש מקצוע, כך עורך דין טוב, הוא ישיג לך יותר. הוא ישיג לך תמורה גדולה יותר, והוא יבטיח לך את הביטחונות ואת הזמנים, את הכל. אני דייר שלא מבין בכלל, מבחינת תשלום, מי אמור לשלם לעורך דין, אם אנחנו מתאגדים? שתי אופציות, או שאתה משלם מכיסך, אבל אני עוד לא פגשתי את הדייר הזה. במסגרות של פרויקט פינוי בינוי ותמ"א 38, כל אנשי המקצוע
עורך דין, יזם, שמאי, מודד, כל האנשים שקשורים למקצוע הזה משולמים על ידי החברה. זה חלק מהתמורות שהיזם נותן. חלק מהתמורות. לא לטעות, הם אומנם מקבלים את הכסף, הכסף מגיע מהיזם, אבל הם מייצגים אך ורק את הדיירים. אם אתם בוחנים את החברה האלה, תוודאו שהם מחויבים אך ורק אליכם. לא מייצג את היזם, לא עושה שום דבר מול, יחד עם היזם. האופן הזה שצריכים להתאגד, זו החבילה, ואם יש לכם עורך דין טוב, הוא יודע לארגן את הכל. אם יש לו ניסיון, הוא יודע לחבר לכם את כל הדברים האלה. יפה. אז תודה רבה. תודה רבה שהזמנת. לדר אדטו שהגיע אלינו וככה שיתף אותנו בכל הידע והניסיון שלו. ואם אפשר לסכם את כל מה שדיברנו עליו לגבי העניין של ההתחדשות עירונית, זה אחד, כאשר מגיעים אלינו כל מיני חברות שבעצם מציגות עצמן כחברות יזמיות, לא לחתום. הדבר השני זה בעצם לגשת לעורך דין שמתמחה בהתחדשות עירונית ופינוי בינוי. צריך לוודא שהוא באמת מחזיק ברפרטואר עשיר על מנת שאוכל לסייע לנו. הדבר השלישי זה התאגדות, שהיא מאוד מאוד חשובה לכל הצלחת התהליך. ההתאגדות תעזור לנו להגיע כגוף אחד מול היזם, והכוח הזה גם ייתן ליזם לעבוד איתנו בצורה הרבה יותר יעילה. תודה רבה. תודה רבה. אלדר, היה כיף, ואני מביא אותך עוד פעם להתחדשות העירונית. אתה תביא אותי לאן שאתה רוצה. אני אגיע לאן שתרצה, תגיד לי. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה. אתה יכול להישאר. המרואיין הבא שלנו, משה ריקובר, מומחה בכל מה שקשור בפיתוח עסקי ויצירת קשרים בענף הנדלן או בכלל. פתיח ואנחנו כבר מתחילים. חברים, חזרנו אליכם. קונטרול, אתה יכול להפעיל 60 שניות לשאלות. בואו נראה מה קורה פה עם החברים. בואו נראה מה שאלתם. משה דנסקר, תן טיפ למתחילים. איזה טיפ בדיוק? באיזה הקשר? אני מאוכזבת, לא עונים לי על השאלה. איזה שאלה, רבקה יקרה? בואי תכתבי באופן ברור. יש לנו חבר'ה עוד 50 שניות לשאלות, אז דברו זריז. עדן פורט כותב האיכות לא משהו, במילים יפות הוא כתב האיכות מזעזעת. אז הקונטרול פה מתקן את העניין של האיכות. חברים, אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לכתוב, אתם רואים, אנחנו עוצרים ככה כל פעם בשביל לענות לכם בלייב. כל השידור הזה הוא לייב, זה כל הכיף. כרגע נמצא לשמאלי, החבר היקר משה ריקובר. מה העניינים? מעולה. הכל בסדר, תודה רבה שהגעת. Never better. משה ומומחה לכל מה שקשור משה ומומחה לכל מה שקשור לפיתוח עסקי ויצירת קשרים בענף הנדלן. ניסיון של כמעט 30 שנה בענף הנדלן. אין יותר מדי מה להגיד. אל תסגיר את הגיל שלי. עוד שנייה. זה מסוכן. כן, האמת ש... טוב, יש לו ניסיון רב. רב, בדיוק. יש לו ניסיון רב. בואו נראה אם כותבים שאלות. חברים, אתם יכולים, מוזמנים לכתוב שאלות. בקיצור, אני אגיב אחרי זה כשנסיים. הכל בסדר?
מעולה, מה איתך? יאללה, איזה כיף שהגעת. איזה כיף לי להיות פה. איזה כיף, מדהים. באמת. איך האולפן שלנו? קודם כל, האולפן מדהים, הנוף, תראה את הנוף. אני לא ראיתי כזה דבר, תן לי להיות שם על המגדל הזה. על המגדל הזה אני רוצה להיות, אני חושב שזה הכי כיף שבעולם. איזה כיף. כן, האמת, אווירה, אני מסתכל על כל, אתה יודע, וזה עושה את זה, ואיתך, בן, הכי כיף שבעולם. איזה כיף לשמוע. משה, אתה מתמחה ובעצם באמת מומחה בכל מה שקשור ביצירת קשרים. אני הכרתי אותך מתוך המקום הזה של הקשרים, לפני משהו כמו... שלוש שנים? ארבע שנים. ארבע שנים? ארבע שנים. זמן טס שנים. כן, ונהיינו חברים באמת טובים ומדברים בטלפון וככה מייצים אחד לשני. אני שומע ממך הרבה, אתה סוג של מנטור רוחני ועוזר לי בהרבה מאוד דברים. ורציתי לשאול אותך, באמת להבין מה זה הדבר הזה נטוורקינג, איך הוא בתכלס בפועל עובד. כי כולם מדברים על זה, איך עובדים עם זה? קודם כל, בדיוק מה שאמרת, הקשר בינינו, מאיפה הוא? מפה. דבר ראשון, קודם כל צריך את זה, צריך שיהיה את הקשר הזה. אתה יודע שאצל הסינים יש בהסכם, יש פסקה, שבפסקה אומרת, במידה ואין קשר מפה, קשר רגשי שנוצר, ובגלל זה הם הולכים לקריוקי ולדברים כאלה, אתה יודע, כדי לבחון את הקשר האישי ביניהם. אם אין את הקשר הזה, הוא, או אם הוא מופר, ההסכם בטל. חשוב להגיד הקריוקי, זאת אומרת, בזמן של המסע ומתן. כן, הם הולכים לפני כן לקריוקי, אתה יודע, לבדוק את הקשר ביניהם. ובמידה והקשר לא טוב, הקשר נוצר והכל טוב. הקשר העסקי, חשוב להגיד. הקשר העסקי, כמובן. זאת אומרת, אני רוצה לסגור עסקה עם סיני, עסקה גדולה, הוא ייקח אותי לקריוקי וירגיש אותי הרבה מאוד שעות בשביל לבחון אם יש לו את החיבור הרגשי. נכון, ואם יש את החיבור הזה, יש הסכם. ובהסכם יש סעיף, שהסעיף אומר, במידה והקשר נותק והקשר לא טוב, אני לא יודע בדיוק מה הניסוח, ההסכם בטל. וואו. זה, כן, זה אחד הדברים המאוד מאוד חזקים עם הסינים. אז אני אומר בדיוק אותו דבר. מערכות יחסים, צריך לשמר אותם, צריכים לבוא בצורה נכונה, מפה צריך לפתוח את היד, צריך לתת. אל תצפה לשום דבר. כלום, לא רוצה ממך כלום. תפתח את היד, תיתן, היד פתוחה, אתה גם תקבל יותר. אני מדבר, כמובן גם במישור האישי, אבל במישור העסקי. אתה שם איזשהו שתיל, זרעת, זרע קטן, נתת, פרגנת, חיברת בין אנשים, לא משנה מה, אתה תקצור את הפרי. זה יקרה. ואתה עושה את זה באהבה גדולה. זאת אומרת, אצלך זה באמת מורגש, העניין הזה שאתה עוזר מכל הלב. לא משנה עם מי אתה מדבר על ריקובר. גם עליך הצלחתי לעבוד. אז אני אומר, באמת, העניין הזה של הנתינה שלך זה דבר מדהים, ואתה יודע, הרבה מאוד צעירים שמגיעים לוועידות נדלן, ואתה ניהלת הרבה מאוד ועידות נדלן, מאוד גדולות של עשרות, של אלפי משתתפים, ושם הכרנו בוועידת הנדלן נכון. באלת לפני 4-5 שנים, וניכר בך העניין של הנתינה, אבל הרבה צעירים שמגיעים לשם לא מבינים איך כל הנטוורקינג עובד. אני יכול להגיד לך עליי, אני כשהגעתי בפעם הראשונה, וואלה, לא ידעתי מה כל הסיפור הזה ומה, למה אנשים ניגשים אליי. באמת שלא הבנתי. הסתכלתי על עצמי, לא ראיתי שאני בלונדינית ועם, אתה יודע, אתה בלונדינית סקסית. אפשר להפוך אותך. אם תרצה. לא, לא, אני מעדיף. אבל אני אוהב אותך ככה, בן, אתה יודע את זה. אז אני אומר, לא ראיתי שאני איזה בלונדינית וראיתי שהרבה ניגשים אליי. כאילו, לא הבנתי את הדינמיקה הזאת של איך לדבר עם אנשים. אנשים ניגשים אליי, אתה יודע, היי, מה המצב, מה אתה עושה? כאילו, כל הדבר אבל הזה. אבל אני רוצה לשאול אותך משהו. כן. ובפעם השנייה, איך היה? הרגשתי יותר נינוח. מעולה. הרגשתי, לא, אבל אני רק מנסה להביא לנקודה העניין של הנתינה. כמה חשוב לא לבוא וישר להציג את עצמך, אני ואני ואני, אלא לבוא מתוך מקום של באמת לעזור לבן אדם. ואני יכול להגיד לך שאנשים, עזרתי לעשרות אנשים, והרבה אנשים עזרו לי. אתה אחד מהאנשים שעזר לי. קודם כל בכיף, באהבה. באהבה ענקית. וזה הדדי. אני עוזר לך, אתה עוזר לי, והדברים האלה נרקמים. קודם כל, כשאתה צעיר ואתה רוצה לעשות עסקים ואתה רוצה לפרוח, זה מאוד פשוט. תתחיל בפעם הראשונה, בדיוק כמו שאמרת, בפעם הראשונה שנפגשנו בוועידה, לא ידעת כמו לפרוח קטן, או פעם ראשונה שאתה מפדל על האופניים, לא ידעת מה לעשות. אבל בפעם השנייה אתה לומד, בפעם השלישי לומד. כלומר, כמו כל דבר, צריך אימון. בלי אימון, אי אפשר להתמקצע. איך מתאמנים על נטוורקינג? אתה בא לפעם ראשונה, ופעם שנייה, ופעם שלישית, ופעם רביעית, ופעם חמישית. לאן עכשיו, אתה בא? אתה בא לכנסים, לאירועים, לערבי מינגלינג, לערב של חברה שפתחו, השיקו משהו. אתה בא לשם, אתה מתרגל את עצמך, מדבר עם אנשים, תופס את הכוס יין, מים, קולה, לא משנה מה. זאת אומרת, אם אני עורך דין, אנשים, אם אני עורך דין, שמי, מתווך, מעצב את פנים, לא משנה. לא משנה. כדאי מאוד ללכת לכנסים ללכת ולהכיר. לכנסים. עכשיו, במינון נכון. כמו כל דבר בחיים, מינון נכון. 80% מהזמן להיות מקצועי, לעשות את העבודה. כי אם אתה לא מקצוען,
הנטוורקינג אין לך מה לעשות שם. קודם כל תהיה מקצוען. אמרת את הדבר אמיתי. הנכון. תהיה מקצוען 80% מהזמן שלך, הרי כולנו עובדים 150%. אז מתוך ה-150%, כמה זה בערך 120% מהזמן שלך, תקדיש לעבודה מקצועית. 30% מהזמן שלך, או 20% בפרט, או ב-80-20, ב-20% מהזמן שלך, תקדיש לנטוורקינג. לך לערבי השקה, תעשה, תיצור קבוצות משלך. פרלמנט, תיפגש בימי שישי בבוקר, לא קרה כלום. תיפגש בימי שישי בבוקר עם כמה אנשים שטובים לך. ותעשה את המינגלינג הנכון שם. תביא יזם, תביא קבלן, תביא שמי, תביא אנשים שכיף איתם, ואנשים שבערך באותם שכבת גיל, ושיכולים לפרוח ביחד. וזה עובד. וסוד ההצלחה, נתינה. סוד ההצלחה, לתת ולתת ולתת מבלי לרצות לקבל. קשה. לא. קשה? לא, סוויץ' בראש. זה סוויץ'. זה סוויץ' בראש. זה עניין של סוויץ' בראש, כי אנחנו בעצם, כאילו, באמת חיים מתוך מקום כזה של קודם לקחת. ואני חושב שברגע שאתה עושה את הסוויץ' של באמת לתת, אתה פשוט עושה... אני חייב לספר לך משהו. תשמע, אני שבוע שעבר פנו אליי. סיפורים אני אוהב. טוב, סיפורים. גם, האמת שגם אני. אני סיפרתי לאופר שם בחוץ, המרואיין הבא שלך, אופר לוין המדהים. שבוע שעבר פנה אליי מישהו, אמר לי, שמעתי שאתה קצת מקושר, יש איזושהי משלחת של סינים, 12 סינים, שהגיעו מגיעים לארץ, נתן לי 24 שעות התראה, רוצים איזושהי פגישה עם יזם של נכסים מניבים. למה? כי זו חברה של פיתוח עסקי מסין, הביאו איתם כמה נציגים, אפילו את האדריכלים שלהם איתם, נציג של עיר מאוד מאוד גדולה בסין גם הביאו איתם. הם רוצים לראות, הם שמעו על מדינת ההייטק, שיודעת גם לבנות את פרקי ההייטק, ורצו לבחון איזשהו מקום. עשיתי טלפון, 2-3, אחד מהיזמים המאוד גדולים בארץ אמר, בשמחה, אני מוכן לארח אותם. למחרת, הרמתי טלפון לאותו בן אדם שהוא ביקש שאני אעשה את הקשר הזה, הוא גם לא מכיר את הסינים, הם פשוט פנו אליו ושאלו אותו, והוא שאל מי מכיר, ואז מישהו הצביע עליי, תפנה אליו, הוא בטח יוכל לסדר. בקיצור, לא קיבלתי משהו כמו 1,000 יורו לדקת טלפון. עשיתי את זה באהבה, למה לא? קצת לאומיות. נפגשתי עם אותו בן אדם, אמרתי, תשמע, אתה מעניין, בוא ניפגש. ישבנו לקפה השבוע, מסתבר שהבן אדם, כל סין פרוסה בפניו. החברות הכי גדולות, בכל התחומים, נדלן, רכב, אופנה, בכל דבר, כולל ממשל. כלומר, הוא אמר לי, והוא אמר לי, כל דבר שאתה רוצה וצריך בסין, אני הכתובת שלך. תראה, זה מדהים. אתה לא יודע מאיפה זה בא לך. בגלל זה אני אומר, לתת ולתת ולתת, אי אפשר לדעת מה מגיע. יום למחרת, האמת, שיש המשך לסיפור הזה, עכשיו, בגלל החיבור הזה, והוא חיבר אותי לעוד מישהי שמחפשת שתי חברות הייטק שמתעסקות בנדלן, שאני אביא אותם למשלחת לסין בעוד חודש וחצי. תראה מה זה. תראה מה זה. זה אחד הדברים הבאמת יפים ומעניינים בכל מה שקשור במרקם האנושי הזה שאנחנו יוצרים בנטוורקינג. אתה לא יודע מאיפה זה בא לך. לגמרי. אתה מדבר עם זה ומדבר עם זה ומדבר עם זה. אומרים שהיום המרחק להגיע לאדם מסוים הוא משהו כמו שני אנשים. בעבר זה היה 6-8, זה תמיד יורד. זאת אומרת, היום אם אני רוצה להגיע לבנימין נתניהו לצורך העניין, אני פשוט יכול לשלוח לו פייסבוק, הודעה, ויש מצב מאוד גדול שאני אגיע אליו. אתה תגיע. כמו ההיא שבעצם, ההיא שהעלתה איזה בקשה מסוימת להיפגש עם בנימין נתניהו, כי היא מעריצה אותו, וכמה ימים לאחר מכן כבר ראית שהיא נפגשת איתו. זאת אומרת, הדברים האלה לא היו קיימים לפני 10, 15 או 5 שנים. הנגישות גם, זאת אומרת, הנטוורק הזה, כל הרשתות החברתיות מחזקות את העניין של הנטוורקינג הפיזי. פלוס החוצפה הישראלית, שאנחנו, היא טובה, חוצפה ישראלית מצוינת, וכן, ותעוזה, לא לפחד, אגב. איך עושים את השילוב הזה של הנטוורק הפיזי לבין הטכנולוגי? איך אתה משחק עם זה? בצורה שתהיה מאוזנת ותתרום לך, לעסקים או לפן האישי שלך? תשמע, זה אישי. כל אחד צריך לדעת לפי החיים שלו. צריך לעשות את זה בצורה אישית, כל אחד עם המינון שטוב לו. בלנס, כמו כל דבר בחיים, אין לי איזושהי נוסחת פלט. כל אחד איך שהוא מרגיש. אגב, אני חייב להגיד, לפני שבועיים, האנשים פתאום התחילו להגיד לי, נעלמת, נעלמת ונעלמת. עכשיו, לא נעלמתי. לאן נעלמת? לאן נעלמתי? לא נעלמתי. אני פשוט לא העליתי פוסטים בפייסבוק. חודשיים. אז נעלמתי. תראה מה זה. זה מטורף. אז אני אומר, צריך בלנס. עכשיו, אני הייתי מודד, הייתי זה משהו של
אנחנו בשידור חי לייב בפייסבוק, אז אני לא אגיד מה. קיצור, גרם לי איזשהו משהו בעקבות מה שהיה לפני חודשיים וחצי, קצת להוריד פרופיל, להוריד כי אתה. לא יודע למה, אבל עשה לי איזה משהו וקצת הורדתי פרופיל. והייתי צריך כאילו את הניקוי הזה. ואתה יודע טוב מאוד שאני... את הניתוק. כן, את הניתוק, אבל אתה יודע טוב מאוד כמה אני בפייסבוק, וכמה אני חושב שהנטוורקינג שם נכון. שוב, במינון שלי זה נכון. אתה עושה עבודה מדהימה בפייסבוק. תודה, אבל בעבודה, במינון שלי זה נכון, זה טוב לי. וקצת הייתי צריך את הניקוי הזה, ועכשיו נחזור עוד פעם, אתה יודע, ככה לאט לאט. אבל בגלל זה אני אומר, בלנס, כל אחד זה אישי. והיום ריקו, עם כל הקשרים שיצרת, וכמויות ואלפי אנשים שבאמת אוהבים ומעריכים אותך, מה אתה עושה ביום יום היום? קודם כל, אני לא יודע. מה אתה מייצר לנו עכשיו ככה לעולם ה... אני לא יכול לך, תראה, בואו נשאיר את זה ככה. עכשיו אני... חתיכת פנינה. כן, קודם כל בהחלט פנינה. אני עושה כמה דברים היום, כמה פרויקטים. אחד מהם פרויקט מאוד מעניין. לא נדבר עליו כרגע יותר מדי, אבל באמת פרויקט מעניין. ואני עובד בעוד חברה גדולה מאוד, קונצרן ענק, שאני עושה פיתוח עסקי לאותה חברה. ואפרופו הקשרים, מערכות יחסים, זה בדיוק מערכות יחסים. בגילי המופלא, כן, 48 וחצי, אני לא, רואה, אני עדיין חצי. אתה נראה בן 20 בתכלס, אתה לא נראה בן 48. תודה. זה בטוח. רואה, צ'אר משתי, בן מפרגן. מערכות יחסים שבניתי לאורך שנים, הקשרים שבניתי לאורך שנים, אז עכשיו לוקחים את זה למקומות הנכונים. ואני תמיד חושב, אגב, שממערכות יחסים נכונות גם אפשר להתעשר. מאוד פשוט. לא שאני איש עשיר, אני גם... אני לא רוצה גם להיות עשיר, אני אשאר באושר, להתעשר בעין. אני, האושר באלף מספיק לי, אבל הרבה מאוד אנשים, יש הרבה מאוד דוגמאות שממערכות יחסים טובות, עסקיות טובות, התעשרו. זה מנטוורקינג. אגב, וורן באפט התעשר רק בגיל 55, אתה יודע. גם לי יש עוד סיכוי, אבל זה ממערכות יחסים שבונים אותם. וורן באפט עם הרבה מאוד השקעות נכונות שהוא עשה, הוא גאון, כן, אבל כנראה גאון גם, פיננסי. אבל כנראה גם מערכות יחסים נכונות, שאתה יודע, שומעים כל מיני דברים, אי אפשר לדעת מאיפה זה בא. כל האנליסטים האלה עומדים בני אדם בסופו של דבר. תמיד. שיעשו עבור אותה עבודה הרבה יותר טובה, כאשר באמת יש חיבור שהוא זה נכון. לא של מחשבים. תודה רבה, ריקו והיקר, שהגעת. כבוד הוא לי, מה זאת אומרת? מתי שאתה רוצה, איפה שאתה רוצה, בכל זמן ובכל מקום. אתה מגיע לנו עוד פעם. באהבה גדולה. אנחנו חייבים להמשיך את הדבר הזה, כי נטוורקינג זה באמת, זה החיים. ואם אפשר לסכם את השיחה המדהימה שהייתה לי עם משה היקר, זה במילה אחת, אפשר במשפט, אפשר להתעשר ממערכות יחסים שהן טובות והרמוניות, ואפשר להגיד שהדבר הכי חשוב שאתם צריכים לזכור מקשרים טובים זה לתת מבלי הרצון לקבל, בטח שלא עכשיו. המרואיין הבא שלנו, תודה רבה כמובן למשה שוב פעם. בן, המון תודה. תודה רבה לך, תודה, תודה, תודה. המרואיין הבא שלנו, אופיר לוין, אתם בטח מכירים אותו מהפעם הקודמת. אנחנו נדבר על נכסים ואיך לקנות אותם בלי שיש לנו מיליונים בבנק. אופיר כבר נכנס, מעברון קטן ואנחנו מתחילים. אני כרגע מסתכל על התגובות שלכם בלייב, ומיליארד סינים לא טעוי, כותבת רבקה.
יעל אלגום, קקון, כותב את זה מאוד נכון על משה, רק הכרנו וקישר אותי ליזם, את צודקת ב-100%, משה בחור מדהים. נתינה גורמת לאושר גדול, אמיתי ואותנטי, לחלוטין. אדמונד מסמן לנו פה לייק, ושנב גם נותן לנו פה בלייק. טל ספיבה, ערב טוב! אנחנו נתחיל עם אופר, ואני חוזר אליכם לאחר מכן. אתם יכולים לכתוב חברים ולעשות שיתוף עם זה, דברים באמת שמעניינים אתכם. תהיו איתן עם אופר, איך לקנות נכסים ללא שקל בכיסים. לא מדויק. יש כרטיס אשראי, מי מסתובב עם שקלים. אופר, ערב טוב! אהלן בן. מה שלומך? איזה כיף. חיברתי לך שיר. איזה? איך הוא הולך? אופר טוב, אופר טוב. איך? נהדר, נהדר. איך בתור בן אדם בסדר? מה? בן אדם. בן אדם, הבנתי, הבנתי, הבנתי. לקח לי זמן להבין את ההומור של בן. אתה נראה טוב, אתה נראה מעולה. לא יודע, אני מצטער שבאתי משובץ, אמרו לי פעם שזה לא הכי מתאים לטלוויזיה, אבל בסדר. ובואו נדבר על המשך השיחה שלנו פעם שעברה, איך אנחנו מגייסים כסף דווקא. כן, זה מה שמעניין אותי. אנחנו, אתה זוכר איפה עצרנו פעם שעברה? אני בערך זוכר איפה שעצרנו, שסיימנו את התוכנית, אבל אני חייב לספר לך, הסיפור שקרה לי מהצהריים, טלפון מבן אדם שמתעניין ברכישת נכס באשקלון, בחור צעיר, בן 27, רוצה לרכוש דירת גן מקבלן. אפרופו קבלנים, אני פותח סוגריים, מדד תשומות הבנייה עלה ב-0.3 חודש אחרון, כלומר מי שקנה דירה לפני חודש ולא שילם עדיין את הכסף, אז הכסף, היתרה שהוא חייב לקבלן תפחה ב-0.3. בסך הכל סביב ה-2% מתחילת השנה, 1.8, משהו כזה. כן, זה כסף שאנשים צריכים להביא את זה מהבית, סגרנו סוגריים. הבן אדם רוצה לרכוש דירה ב-1.4 מיליון, דירת גן, עממה, יש לו רק 100,000 שקל בכיס. נשמע נחמד. מאוד נחמד. ואז אני מתחיל לתחקר אותו, הרי בשביל דירה, נכס ראשון אנחנו צריכים 25%, יש לו רק 100,000 שקל. אז הוא מתכנן לקחת את העוד 300,000 שקל בהלוואה לכל מטרה. כמה אתה מרוויח, אדוני היקר? אני מרוויח 11,000 שקל נטו. נשוי? לא. איך אתה מתכוון? לא, אני אקח את ההלוואה, אבל אני יכול להחזיר יותר, וגם את הדירה הזאת אני הולך בכלל להזכיר. צריכים לזכור שאם אנחנו בנכס הראשון שלנו, הבנק לא מתייחס להכנסה ספציפית מסחירות, כהכנסה נקייה נטו, כמו שאם זה נכס שני, אני כן יכול להתייחס להכנסה של סל ההכנסות שלנו. כי אז כי רואים אותך בעצם בתור אחד שהוא מתעסק בזה. לא רק זה, גם אם אתה לא מזכיר, אז כנראה אתה גם סוחר. נכון. אז יש לך פלוס מינוס. נכון. אבל כעקרון נכס ראשון, אני לא יכול, בנכס שני אם אני רוצה לרכוש אותו וחסר לי להכנסה, אני יכול להראות סחירות עתידית, אני יכול להביא עם שמי, הערכה לכמה סחירות, ואפשר להעביר את זה בבנקים. במקרה הזה, פתאום בן אדם עם 10,000 שקל רוצה... הבנקים מסתכלים על הכל. הבנקים מסתכלים על ההתחייבות של ה-300,000 שקל הון עצמי ועל ה-1,000,000 שקל משכנתה. על ה-1,000,000 שקל משכנתה יהיה מאוד קשה להגייס לו, כי 1,000,000 שקל משכנתה, נכון להיום, סביב ה-4.5-5, תלוי איך בונים את המשכנתה, איך פורסים אותה, כל הדברים האלה, אנחנו יכולים 37-40% מההכנסה שלו. חנוקים שם. ואז שואל את השאלה השנייה, איך מגייסים את ה-300 הנוספים? האם יש לו אבא שיכול להיות ערב בתוך המשכנתא? צריכים לבדוק את האפשרות הזאת. האם יש לנו, איך עושים גם את הלוח זמנים שהבנק לא רואה שלקחת את ההלוואה מהון עצמי? כלומר, יש כאן המון דברים. על פניו, העסקה נראית נחמדה, שאלה מה רוצים לעשות עם העסקה הזאת. אתה יכול להמשיך, אני בינתיים בודק אם יש שאלות בעניין הזה. אז אני מדבר, אוקיי. אם זו עסקה שנניח אנחנו יודעים שאנחנו יוצאים מנה מהר, קנינו את הדירה ב-1,400,000, בעוד שנה, שנתיים אחרי שהתקבל היתר בנייה, טופס 4, אכלוס, הדירה תהיה שווה 1,600,000, נניח, אז עשינו סיבוב של 200,000 שקל. שזה אחלה... נחמד. צריכים לבדוק את כל היבטי המיסוי וכמה אתה מוכר וזה. אז באמת את כל הכאב ראש שעשית בדרך, תכניס אותו לתחשיב, הרווחת 100,000 שקל בשנה עבודה. אני לא מכיר הרבה מקומות שאתה תשים 1,000,000 שקל ותרוויח 100,000 שקל בשנה. הלכתי על גס על ה-100,000 שקל האלה. מצד שני, אם זה משהו לטווח הארוך, אומר, אני אזכיר אותה ואני אגלגל שם את הכסף, אני לא חושב שדירה באשקלון, בלי לזלזל באשקלונים, בדירת גן יכולה להכניס לך, לחסות את כל העלויות
של כל ההלוואה הזאת, הכוללת, איך שלא נספר, אופן, אנחנו נעצור בדיוק פה, כי אנחנו נמשיך אחרי זה בלייב, בטלפון. אנחנו חייבים פשוט לסיים, חברים, כי אני צריך לחזור לבאר שבע. אז אני רוצה להודות לכל האנשים שהגיעו, ועם אופר אנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים עכשיו למטה. אנחנו ממשיכים למטה. כן, חברים יקרים, תישארו איתנו. אנחנו עוד שנייה, אני מתחבר מהטלפון, אז תתחברו ללייב. הולך להיות מאוד מעניין. ובעצם אופר ייתן לנו אחלה מתנה, מדריך לאיך לקנות נכסים בלי שקל בכיסים, כמעט בלי שקל בכיסים, את כל הטריקים והשטיקים אנחנו נלמד אתכם היום. המדריך הוא מאוד קצר, 2-3 עמודים, לא יותר מזה, כי אנחנו מאמינים בכמה שיותר אפקטיבי. אז תישארו איתנו. תודה רבה למרואיינים שהגיעו הערב, עורך דין אלדר אדטו ומשה ריקובר. אלדר אדטו ריתק אותנו פה עם הסיפור על האברסט, ומשה ריקובר חיבר אותנו את כל העניין העסקי. עם אופר אנחנו ממשיכים במשכנתה. תודה רבה שצפיתם, חברים. אם אהבתם את השידור הזה, שתפו אותו הלאה לכמה שיותר אנשים. תגיעו גם בשבוע הבא, בשעה 8 בדיוק, אנשים ועסקים. תודה רבה, אוהב אתכם. להתראות.